שלום צופים יקרים, במגזין הפעם חמש כתבות שכולן אור. נפתח באורות חג המולד בעמק הסיליקון, כפי שחווה ראובן. הפעם רציתי לראות באמריקה את אורות דצמבר. חשבתי שבית מקושט שייך לנוצרים, ובית רגיל הוא של חילונים. אך הופתעתי, כי יש גם יהודים שמקשטים את ביתם. הנימוק לכבוד חג האורים, וההוכחה הנורות בצורת מגן דוד. את האשוח כבר מואר, אך החנוכיה מחכה להדלקת נר ראשון. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look in 5 and 10, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas, toys in every store. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. במונטרי, סמוך לאשוח המפושט, ברחוב המואר בשלל צבעים, מחכה לנו הפתעה. Okay.
נביט מגבוה ממרומי כדור פורח על עמק יזרעאל כפי שצפתה עירית. משפחת לוי, מיכל...
סליחה. זהו, אתה לצאת? לא, אף אחד לא יצא, בבקשה לא לצאת. זאב מציע לנו צפייה בנחלים שוצפים בצפון הנגב. בשבת גשומה, באמצע ינואר, חורף 2018, לאחר דצמבר כמעט ללא גשמים, יצאנו, אני וחתני וארבעת נכדיי, לראות את השיטפונות בנגב הצפוני, בנחלים גרר והבשור. נסענו מקיבוץ בערי לכיוון דרך הבשור, לפגוש את השיטפונות בנחלים, בשנה שחשבנו שהיא שנה שכונה ללא גשמים. ולפניכם התוצאה, השיטפונות בשיא היווצרותם. ליפי, איזה נחל זה? נחל גרר. נחל גרר? איזה יופי, ליד קיבוץ בערי. וואו, ממש יפה. לאט לאט, ליבי. אתם רואים את המים מלמטה, זורמים? מה את רואה? ברווז, ברווז קטן.
מקווה שהשנה תהיה שנה גשומה לפחות כמו בשבוע האחרון. ראובן, הסבא הגאה, מספר את סיפורה המופלא של עדן והספורט הייחודי בגלגלי הענק. כאשר הנכדה שלנו עדן נולדה, התברר שיש לה בעיה הקשורה למערכת האכילה ולמערכת הנשימה. לכן עליה לעבור ניתוח דחוף ביותר. הניתוח בוצע למחרת ועבר בהצלחה, אך הרופאים הזהירו מפני תופעות אפשריות, למשל שינוי הקול. אך כאשר עדן הגיע לבית הספר, היא שופצה במקהלה בקול א' והייתה גם סולנית. הרופאים גם חזו שיהיו לה בעיות בפעילות ספורטיבית. הראשון עם תוצאה ש-27.35 מתכוננת כבר עדן שני. בשנת 2018 עדן שני הגיעה ליעקב. התחלתי להתאמן בגלגלי ענק לפני 5 שנים בכיתה ג'. בחרתי להתאמן בענף ספורט זה, לאחר שהגעתי לראות מופע סיום של הגלגלי ענק. התלהבתי מתרגילי הגמישות, היציבות והחוזק. ההתאמנות מתבצעת בתוך גלגל גדול שבנוי משני חישוקים המחוברים ביניהם מוטות. הקוטר של הגלגל מותאם למתאמל שמגיע עד 2.5 מטר. המתאמל מבצע תרגילים תוך כדי תנועת הגלגל. ענף ספורט זה נפוץ בעיקר באירופה, אך גם במדינות נוספות. בארץ, מועדוני הספורט המרכזיים הם בזיכרון יעקב, חוף הכרמל, תמרת וטבעון. מתקיימות אליפויות עולם בגלגל הענק, אך הוא לא ענף אולימפי. בתחרויות בגלגלי ענק מתחרים לפי התקנון בשלושה מקצים. מקצה הישר, המתאמל מבצע תרגילים בגלגל תוך הנעת הגלגל בקו ישר, לאורך 23 מטר, הלוך וחזור. מקצה הקפיצות, המתאמל זורק את הגלגל קדימה, עולה עליו תוך תנועתו ומבצע קפיצה מטה משיא הגובה.
מקצה הספירלה. המתעמל מבצע תרגילים תוך כדי הנעת הגלגל במעגל על חישוק אחד בלבד. הניקוד נקבע לפי קושי תרגילים ורמת הביצוע שלהם. אני מתאמנת בגלגלי ענק כ-10 שעות בשבוע המפוזרות על 4 ימים. השאיפה שלי היא להיות חלק מנבחרת ישראל באליפות העולם בגלגלי ענק. פנינה מגישה לנו כתבה על צעדה לרגל 70 שנות המדינה, בה השתתפו מכל גווני החברה הישראלית. קום כאן אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, ולכל הנפגש בדרכו קורה הוא שלום. פתאום כאן חריצי המדרכת וניחוחות לראשו מעדיפים עצי הזדרכת הכללים רוססים והרים הריבוקה להיוולד כל בוקר מחדש עם כל מילה למות מעט ולהביא אל העולם עוד בנובד בארץ של חלב מרור ודבש ללכת שבי אחרייך לנשום את השמש הצורב לחלום. שיהיה לנו תרום מוצלח! שמש
עלינו תגלה. ללכת שבי אחרייך, לנשום את השמש הצורב, לחלום אותך מול שמיים, לכאוב אותך ושוב להתעלת, להיוולד כל בוקר מחדש, עם כל מילת פרידה למות מעט, ולהביא אל העולם עוד בן ובת, מארץ של חלב מרור ודבש. ללכת שביחד. תודה שצפיתם, להתראות במגזין הבא.